כך נראה חואקין גוזמן, הלא הוא אל צ'אפו, כשהוא סגר לפני שנתיים לארצות הברית. ברון הסמים הנודע לשמצה, מי שהיטל משך שנים בשלטונות, ידע כבר אז שהמשחק מתקרב לסיומו. ואתמול, התבוסה הפכה רשמית. The world's most notorious drug lord, guilty on all counts. El Chapo, infamous for his dramatic prison escapes, where he's headed now. El Chapo האזין בשקט להכרעת הדין, אשם בכל הסעיפים. פניו כעת למאסר עולם בארצות הברית. This conviction is a victory for the American people who has suffered so long and so much while Guzman made billions pouring poison over our southern border. היה זה הסיום לדרך ארוכה שהחלה בתפיסתו של אל צ'אפו במקסיקו. 56 עדים סיפרו למושבעים בניו יורק כל מה שידעו על מי שעמד בראש קרטל הסמים סינלואה. על האקדח משובץ היהלומים שנסע, פרטים על הברחות הסמים לאמריקה באמצעות מנהרות, צוללות ואפילו קופסאות שימורים. El Chapo was a man behind the curtains. He pulled all the strings. He directed all of the production, the smuggling, the transportation, distribution of billions upon billions of dollars worth of narcotics into the United States. שותפיו לשעבר של אל צ'אפו סיפרו כי שיחד פוליטיקאים במקסיקו, אפילו את הנשיא לשעבר, תיארו בפירוט כיצד עקב אחר יריביו. He revealed how the cartel communicated through a system of encrypted phones. He used spyware to capture conversations with members of Guzman's criminal organization. אל צ'אפו לא הואשם ישירות ברצח, אבל העדים סיפרו על חיסולים שיטתיים ואכזרים של יריביו ושל משתפי פעולה. לעורכי דינו של ברון הסמים לא היה ממש סיכוי. I don't think anybody would doubt that we fought like hell. We fought like complete savages. and left it all on the battlefield for Joaquin Guzman. מי שעמדה לצידו של אל צ'אפו לכל אורך המשפט הייתה אשתו, אמא קורונל. היא תמכה בו גם כשהעדים דיברו על פילגשו. קורונל גם הייתה זו שסייעה לו כשברח מהכלא המקסיקני פעמיים. זו המנהרה שחפר אל צ'אפו, קילומטר וחצי אורכה, ובאמצעותה ברח על אופנוע מהכלא. האמריקנים לא לוקחים צ'אנס איתו, מבקשים להבטיח שאלוף הבריחות לא יימלט גם מידיהם. This conviction we expect will bring a sentence of life without the possibility of parole. It is a sentence from which there is no escape and no return. He's strong and he wants to let everyone know that he is going to continue his fight. מסע הבריחות של אל צ'אפו הגיע ככל הנראה לסיומו. נתן גוטמן, וושינגטון.